אנחנו פה בבית ספר תיכון חדש בתל אביב, באנו לבדוק ולראיין את המורים והתלמידים, ולדעת מה הם חושבים על התלבושת האחידה. אחידה. ככה אני לא אצטרך לשלוח בנות הביתה בגלל מכנסונים, לא יהיו גופיות, לא יהיו חולצות בטן, כולכם תראו אותו דבר, מצוין! אני בעד תלבושת אחידה כי זה מאחד את בית ספר. נגד תלבושת אחידה בגלל שאף ילד לא יכול להראות את הסגנון איך שהוא מתלבש והכל לכל הילדים אם הוא לובש תלבושת אחידה. אני בעד תלבושת אחידה, זה יותר יפה. זה מתאים לבית הספר, לאווירה של בית הספר, ושתהיה תלבושת אחידה, זה יפה לכולם. כשאני הייתי קטנה, כשלמדתי בית ספר, הייתה לנו תלבושת אחידה, וכולם הלכו כן אותו הדבר, ואז לא היו גם בחירות וגם לא חשבנו על דברים אחרים. כיום יש יותר אפשרויות כאילו, אבל אני בכל זאת מעדיפה שלפחות החולצות שיהיו חולצות אחידות, זה גם מציין את הבית ספר וזה גם מונע תחרות. גם אם כולם דומים מבחוץ, כולם שונים בפנים.